ופתאום הגיע ההדמאסטר, ואני אומר, אוקיי, בוא ננסה פרסום ראשון. ואני מנסה פרסום ראשון, ואני עונה טלפון ראשון, נסגר עסקה. טלפון שני, נסגר עסקה. אני מנחם מחוויה מתוקה, יש לנו שתי חברות, חוויה מתוקה וחוויה מאלפת. מה שאנחנו עושים, אנחנו דואגים לעשות אירוע בצורה מושלמת, אם זה מדוכני מזון, ואם זה מופעים של תוכים מאולפים, שאנשים מגיעים, עולים לבמה וממש משתתפים. השוק שאנחנו הכי פעילים בו, זה השוק של המוסדות חינוך ושל המנהלים, שאני מפרסם בעיתונים, בכלל הציבור, עיתון ארצי או עיתון, כל עיתון, הוא פונה לקהל כל כך גדול, שאני לא יכול להתמודד עם שטף הטלפונים, שהמון מהם בכלל לא רלוונטי. אני נמצא במצב שאני מחפש איך אני מצליח לסנן את כל האנשים הלא רלוונטיים, ולפנות דווקא לקהל הממוקד, ואין לי פתרון. כל הדברים שאני מספר לך זה חוויות שחוויתי בעיתונים אחרים, שמאוד היה קשה לי לסווג מה לקוח איכותי, ואיך אני פונה דווקא ללקוח איכותי. זה הרג אותי, אני עומד, למה אני לא מצליח להגיע ללקוח האיכותי ממש שאני מחפש? ופתאום הגיע ההדמאסטר, ואני אומר, אוקיי, בוא ננסה פרסום ראשון. ואני מנסה פרסום ראשון, ואני עונה טלפון ראשון, נסגר עסקה. טלפון שני, נסגר עסקה. טלפון שישי, נסגר עסקה. איפה הלקוחות הלא רלוונטיים שאני מסנן? כל טלפון זה עסקה. אני חסכתי נציגת שירות. למה הייתי מעסיק נציגת שירות שהיא מסווגת את כל הטלפונים? אני חסכתי משכורת חודשית רק בזכות ההדמאסטר, שהוא הביא לי את הלקוח הממוקד אליי. בהדמאסטר מה שמיוחד, שכל ליד וכל שיחה שאני אקבל היא שיחה שממוקדת אליי, רוב הסיכויים היא מביאה לסגירה. אז גם אם לא יהיה לי 100 שיחות ויהיה לי רק 10%, 10 שיחות, ה-10 שיחות האלה זה 10 אירועים שסגרתי בזכות מודעה אחת. הוא מכוון לאנשי חינוך, למנהלי מוסדות, אנשים שבאמת רלוונטיים נטו לתחום שלי. ומה היתרון שהכי חשוב שבעיניי קנה אותי? הוא מוציא עיתון פעם ב3 חודשים, ממוקד עם הספקים שמתאימים למנהלי מוסדות ולאנשי חינוך, וככה אני יודע שמנהל בית ספר או איש חינוך שיפתח את העיתון, הוא קורא דף בעיון, כי זה מעניין אותו, כי זה דברים שרלוונטיים נטו אליו. אני מפרסם בהרבה פלטפורמות, אבל אני יודע לסווג מה הגיע מכל פלטפורמה, ואני יודע להגיד לך שהלידים הכי איכותיים שלי זה היה בהדמאסטר. זה המקום שאני באמת יכול להגיד לך מבסוט עד הגג, ואני ממשיך לפרסם בו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כי כל פעם שפרסמתי בו הוא נתן לי לידים איכותיים לאורך זמן. מעבר לזה שיש עיתון פיזי, שזה גם סופר חשוב, יש גם את העיתון הדיגיטלי. בן אדם שעכשיו לא קיבל את העיתון הפיזי, או שהוא שם את העיתון בצד ונאבד לו והוא ראה איזה מודעה שהוא יודע שהוא צריך לחזור אליה, הוא פותח את המגזין הדיגיטלי, וככה אני יודע שב3 חודשים המודעה שלי מביאה עדיין לידים חדשים כל הזמן. כי אנשים שקוראים את ההדמאסטר הם סומכים על העיתון ויודעים שהוא נותן להם את הדבר הכי טוב בשבילם. המסקנה שלי שלעסקים שהקהל שלהם זה מנהלי מוסדות ומורים, אין להם מה לחפש בכל מיני עיתונים אחרים, זה בזבוז זמן, השקעה וכסף. ההדמאסטר פותר לכם את כל הבעיות, הוא מגיע בדיוק לקהל שלכם ונותן לכם את התוצאות הכי טובות.